דבר לא תזכרי מהלילה הזה, לא את הריסת זרועותיי שנשאה אותך כפי שהכל נושא את ההן, לא את העקשנות האילמת של רגליי שצעדו על פני החדר בדבקות של מתאבד, לא את אור המנורה שנח על פנייך, ולא את לחשי האהבה שפינקתי באוזנייך, עד שנרגעת ונרדמת. דבר לא תזכרי מכל זה, אבל מכאן ובשארית חייך תבקשי נפש אחת בעולם שתדבק בך כפי שאני, ולו ללילה אחד. את זה? תוררה?